לא הבנתי, אתה רוצה שאני אגיד כולם בוטים או כולם בוטים? פקס, מס, פק. כיתת ענן, שילה מגימל, את החומר של ענן, nobody knows. ביי, בולשיט. תגלו לנו מה עושים ביחידות. קורס תכנות, אולי בכלל דבוס, nobody knows. אורנגוטן, נכנס לסופר בלי ויסות. אוי לא, אוי לא. שוב לא עברו מקרה ריצה, אותה רץ מתחיל אפילו סטפר ויש ATP מחר. SOS אני בשמה 6-7 שעות עוברות בבאסה, עושה קומית והפייפליין נפל לי, not how it's supposed to be. אני ענן חיים. אני והגרס במדע סוף just dance. אמיתי שוב תוקף, המדענית תשתמת. מי ילמד אותנו הסיבל אורון בתנופה. צח הרגשיות, איכס לא בא לי, איפה המיקי מתן don't know. פוצץ מסע, אומרים תקציב שהוא לא מחק את הפוד. טיל איראני, מהאילון ספורט, nobody knows. חמישית בקני, שוב נשבר להם הכל. הג'ינג'י מימין, אדם רגוע סך הכל, וזאת בלי חניכים, קיבלה כדור הראש, במדים וחצאית. מתי תדע לספור? מה פעם בה תשבור? השרת צורח אל תיגע בי, מדבר איתנו בבינארית, עוזב היחידות כי צוות 2, או נו. רגע, הוא סימס לי נשמה של ברבור, צריכים מכם דחוף כבר זמן עברו. אז יובל, מוכן שוב לטרץ, ופיטנס לא רץ, נמאס לי מיטס. צ'אט לא פותר, גם סודו לא עוזר. שרי אימש האחרונה, חוגי, תומך חוגי, השלמות, מקנפק את הפרוקסי, איפה הסיכות, nobody knows. שם בקרייתה, יש החלטה שם אפשר לנשום, חותם לנצח, מתי נשתחרר, nobody knows. מספיק עם בזמן, מתי הבזר יתחיל לתפור. ומי שלא הבין, בבון שלג זה מקוק יפני, ואם לא הבנתם אז נתראה ביחידות.